כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. קהלת זין פסוק חף. כי אדם, שמנה האדם, אין צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא. כשחבדניקים שומעים את הפסוק הזה, הם מתחילים לחשוב מחשבות זרות. מה זה אין צדיק אשר אין צדיק שלא יחטא? אנחנו כבר בהתחלה, כשקוראים בספר התניא, בפרק הראשון, אנחנו לומדים מה זה צדיק, ומה זה בינוני, ומה זה רשע, עם המשמעויות השונות והפרשנויות. ומה שעולה מתוך הלימוד שם, זה שכאשר האדם יש לו נטייה לרע, אבל הוא לא מממש את אותה הנטייה, אז הוא נקרא בינוני. מה שבעולם נקרא צדיק. וכאשר האדם מצליח להיות כזה שאין לו אפילו נטייה לרע, והניסוח שלי להיות כזה זה לא כל כך תלוי באדם, זה מתנה שהוא מקבל מלמעלה, הוא נולד כזה. אבל כאשר האדם יש לו תנועת נפש שאין בו שום נקודה של רע, אפילו לא כמיהה פנימית לעשות עבירה, לא רק שהוא לא מתגבר ולא מבצע אותה, אלא שום תנועת נפש לרע, זה האדם שנקרא צדיק. אם כן, על מי מדבר שלמה המלך, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא? אז אם הוא חוטא, הוא לא צדיק, ואם הוא צדיק, הוא לא חוטא. אז השאלה הזאת היא כבר מתייחס אליה רש"י, ומתייחסים אליה בתורת החסידות כמה פעמים, והתשובה היא יחסית פשוטה. לא מדברים פה על חטא במובן שהאדם עובר עבירה, עובר על התרי"ג מצוות, עובר על רצון השם, זה לא קיים. בצדיק האמיתי זה לא קיים. אבל יש החטאת המטרה. החטאת המטרה זה חוסר דיוק מסוים. וחוסר דיוק מסוים קיים. אצל מי הוא לא קיים? כתוב אצל האבות הקדושים, שהם היו מרכבה לאלוקות, האבות הן המרכבה, אז אצלהם לא יכול להיות שום תנועה שהיא תהיה בניגוד לרצון של האלוקים. אבל ביחס לצדיקים, אפילו צדיקי אמת, ואפילו צדיק גמור בלשון של המאמרים, אפילו צדיק גמור, עבירות חלילה לא, אבל יכול להיות איזושהי החטאה מסוימת של המטרה. זאת אומרת, איזשהו חיסרון מסוים, אבל זה לא דבר שהוא בא לידי ביטוי עבה וגס. משהו עדין יחסית. רשע גם יכול להיות רשע שלא יחטיא את המטרה? יכול להיות, בדברים מסוימים שהוא לא יחטיא את המטרה. ובדברים אחרים הוא כן מחטיא. זה יכול להיות גם ככה וגם ככה. אצל הצדיק חטא ממש אין, החטאת המטרה יכולה להיות. כן. אז אנחנו נעשה פסק כל פעם להערות באמצע, כדי שלא יהיה לנו הפרעות, שנוכל להתרכז. הנקודה שאנחנו רוצים להתייחס, הנקודה הראשונה, הרי ועמך כולם צדיקים. כל הבני אדם באיזשהו מקום, יש להם בחינה מסוימת, או עניין מסוים, או שייכות מסוימת, לעניין של צדיקות. אז עכשיו השאלה היא, איך אנחנו חיים עם ההתמודדות הזאת של חטא בדקות, איך אנחנו מתמודדים עם זה, ואיך אנחנו חוסכים את עצמנו מזה. עד כמה שהדבר הזה ניתן. איך אנחנו מקדמים את עצמנו לבחינה כזאת שהחטא יהיה רק חטא מסוים מצד אחד, מצד שני, שאנחנו נדע במודעות שאנחנו יכולים גם כן לטעות, שזה דבר שהוא מאוד קשה לאדם להכיל אותו. אז אני אתחיל בנקודה אחת, במילה אחת, מילת מפתח, שהיא נקראת קטישה. זה קצת קשור לחנוכה, שקדשו את הזיתים. חכמנו זכרונם לברכה אומרים שהזית, כשקודשים אותו, הוא נותן את שמנו. קטישה וזית זה סמל לנשמה של יהודי. לנשמה של יהודי יש המון המון כוחות, אבל היא לא מתגלית החוצה. מתי היא כן מתגלית? היא מתגלית כאשר קודשים אותה. יש איזושהי הקאה מסוימת, איזושהי ייסורים מסוימים.
אבל בשביל מה הקדוש ברוך הוא נותן איסורים? כדי שיכאב חלילה? לא זה המטרה שלו. חסידות אומרת שכל פעם שבאים לאדם לאיסורים, זה כמו נורת ביקורת למשהו. האיסורים מגלים לאדם איזשהו דבר. מה הם מגלים לאדם? הם מגלים לו איפה הוא נמצא. הם מגלים לו איפה הוא אוחז. האיסורים מגלים לאדם במילה אחת, אתה יכול יותר, דורשים ממך יותר, אני מחכה לך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מחכה לך. אוקיי. אני מחכה לך שתיישם את עצמך יותר. יש משהו באישיות שלך שאתה לא מוציא מהכוח אל הפועל בצורה מלאה. יש משהו באישיות שלך שיכול להגיע לפסגות גבוהות יותר. ואתה לא עושה את זה. אז אני מביא עליך איסורים. כי מה זה האיסורים? האיסורים זה הוצאת אנרגיה. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אם אתה מוציא את האנרגיה שלך במקום הנכון, אם אתה מוציא את הדלק ב-100% כמו שצריך, אז אין לי שום בעיה איתך, אתה הכל בסדר. אבל אם אתה לא מוציא את האנרגיה שלך בצורה מלאה, אז אין לי ברירה. אני אוציא לך את האנרגיה וכל מיני דברים מיותרים. אבל זה לא בשביל להעניש אותך, זה בשביל שתבין כמה עוצמות עוד יש לך שמשום מה לא באות אצלך לידי ביטוי. כלומר, אנחנו יכולים להסתכל על האיסורים במבט חדש. כל פעם שהאדם סובל מאיזשהו עניין, אם הוא יעמיד מול העיניים שלו, זה סימן שנדרש ממני להשקיע באיזשהו דבר. במה אני צריך להשקיע? ומה אני צריכה להשקיע? מה אני צריך לעשות? למה לא הולך לי? למה אני לא מתחתן? למה אני לא... זאת אומרת, יש לי איזה שהן אנרגיות מסוימות שאני צריך עוד לשחות מעצמי ולהוציא אותה מן האלם והגילוי. אם זה בעבודה שלי עם עצמי, אם זה בעבודה שלי עם הזולת, מתברר שכאשר האדם, שני תנאים אני רוצה להעביר פה. תנאי ראשון, שיסחד את עצמו קצת יותר ממה שהיה עד עכשיו. תנאי שני, שיעשה את זה בשמחה. בחסידות כתוב שברגע שהאדם מקבל את האיסורים, אבל הוא עושה אוף, אפילו אם הוא יבין שהאיסורים הם נורת ביקורת שהוא יכול להשקיע יותר, אפילו אם זה נורת ביקורת ליותר, אבל הוא יגיד אוף, אז הקדוש ברוך הוא עדיין לא ישתחרר ממנו. אבל ברגע שהוא יבין, בורא עולם, אתה נתת לי את זה בגלל שאתה רצית להגיד לי כמה אני מסוגל לי יותר. זאת אומרת, אני קולט את זה, הבנתי אותך, הפנמתי את המסר שלך, ובנוסף לזה גם אני אעשה את זה בשמחה. אם זה המודל שבו אנחנו מקבלים את הקטישה שהקדוש ברוך הוא לפעמים קודש אותנו, אז האיסורים האלה נעלמים. זאת אומרת, זה איסורים שהם איסורים של אהבה. זאת אומרת, איסורים של אהבה מאת הקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה בסך הכל להעביר לנו איזשהו מסר. מסר חשוב. מסר שאנחנו יכולים יותר, יש לכם יותר שרירים, אתם מרימים משקל לחסית דל, לעומת מה שאתם יכולים. קדימה, תשקיעו יותר. תשקיעו בעולם יותר, אבל תעשו טובה, אל תעשו את זה עם אוף, תעשו את זה בשמחה. יש הרבה דברים שעוברים על בני אדם בעולם, ואנשים מתעלמים מהם. הם לא מתרגמים אותם נכון. הרבה פעמים זה קורה שעובר על האדם איזשהו עניין, איזשהו כאב, איזשהו צער, והוא מתרגם אותו, אבל הוא לא מתרגם אותו בצורה איך שהקדוש ברוך הוא היה רוצה שהוא יתרגם אותו. והסיבה הפנימית מדוע האדם לא מתרגם אותו כמו שצריך, אומרת החסידות, מצד הישות שלו ומצד הגאווה. כי אם אני מתרגם את הדברים כמו שבורא עולם רוצה שאני אתרגם אותם, מה תהיה המשמעות של זה? שאני משהו צריך לתקן, שמשהו אצלי לא בסדר. אבל אם אני התרגלתי שכל פעם שמשהו במערכת לא בסדר, זה הוא, זה היא, זה כולם. אבל אני הכי נורמלי, ואני לא מסוגל כאילו להכיל שיש גם משהו קטן שאותו אני צריך לטפל. אז פה האדם נמצא באיזושהי בעיה. בפרשה של פרשת קורח, שלומדים ממנה המון המון עניינים לחיים, שם כתוב, ולא תהיה כעדת קורח. השם מבטיח שיותר לא יהיה כמו קורח ועדתו. אז אומרים המפרשים, מה פירוש לא יהיה קורח? מאז עד היום יש רק מחלוקות בעולם. מה זה לא יהיה כעדת קורח? אז הפירוש הוא שלא יהיה יותר ריב כזה, שצד אחד צודק לגמרי וצד אחד אשם לגמרי.
משה צדיק לגמרי וקורח רשע לגמרי. כל המריבות מאז עד היום תמיד יהיו שני צדדים. יכול להיות שבאחוזים הם יהיו שונים, אבל יהיו שני צדדים. וכל פעם שהאדם מגיע לאיזושהי תקלה בחיים, איזשהו מצב, יכול להיות שהאשמה שלו היא אשמה מזערית של אחוז, חצי אחוז או שני אחוז, אבל באיזשהו מקום זה קיים. אז אולי אתה יכול לזהות ולשים את האצבע מה אתה, בקטנה, בקטנה אפילו, צריך לתקן, אפילו משהו קטן. מה אתה יכול להבחין בעצמך? הרי לא ייתכן, אתם מכירים את זה, שהקדוש ברוך הוא לא עושה דבר לחינם. שום דבר לא לחינם. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא עשה משהו, זה בגלל שהוא רוצה שאתה תקבל איזשהו מסר. אם המסר היחיד היה להגיד לך שפלוני או פלונית הם רשעים והם מושחתים, אז איך אומרים, זה לא פייר. הוא יכול להגיד לי את זה בחלום הלילה שהם מושחתים והם רשעים. למה הוא צריך להביא עליי כל מיני ייסורים? אז התשובה היא, יכול להיות שבאמת האיסורים הם במינון מאוד, מסיבה מאוד מאוד נמוכה, מאוד מאוד קטנה, אבל באיזשהו מקום יש איזשהו מסר שאנחנו צריכים לקחת. והרמב״ם כותב, אני אתייחס, אל תדאגי, והרמב״ם כותב שמי שעובר עליו משהו, הרמב״ם בספר היד החזקה, הוא כותב מי שעובר עליו איזשהו דבר והוא מתעלם, והוא אומר, מקרה נקרא, זה סתם, בגלל שהלכתי עם הנעליים האלה והתגלצתי, בגלל זה שלא התייחסתי אליהם יפה, בגלל זה שאמרתי איזשהו משפט לא במקום, בגלל זה זה קרה. והוא לא עושה שום חשבון נפש, שום דבר. זה בן אדם, קורא לו הרמב״ם, זה מאוד מוזר, אבל הוא קורא לו, הוא אכזרי. אכזרי על מי? על עצמו. על עצמו, מסכן, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. רוצה לחבק אותך, רוצה לנשק אותך, אז הוא נותן לך איזה רמז, משהו קטן, אתה צריך לתקן. לא, זה לא אני, זה הוא, זה היא. סיפר לי איזה חבר, ביקש. מקרים של התעללות בילדים, זקנים שלא עשו שום דבר. אוי, שתהיה בריאה. ילדים זה גם כן, המוח שלהם קטן. ילדים גם כן לא נדרש מהם עד גיל 13 לתת דין וחשבון על מעשיים. בטח שלא עליהם אני מדבר. אתה שומע סיפורים, מקרים על אנשים שהתעללו ממש, ממש התעללו דברים איומים, ואנשים אפילו שגדלו, שהגיעו להם בתור, אני לא יודעת, את מאמינה, 13-14, והתעללו בהם. את אישה מאמינה, את יודעת שכל דבר זה בחשבון מי איתו יתברך. השאלה היא מה? לפעמים החשבון הוא חשבון מודע, ולפעמים החשבון הוא חשבון של גלגול, אבל באיזשהו מקום, כל זמן שהאדם נשאר במודעות, כן, לפעמים את יודעת, קורה משהו שאי אפשר לדרוש מהבן אדם, הוא בכלל הראש שלו לא פה, אי אפשר להאשים אותו בכלום. אבל כל זמן שהאדם נמצא באיזושהי מודעות, אז, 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 אז בשביל מה השם נתן לו את השאלות הללו? זאת אומרת, אותו אדם הסובל, אם אין לו כוח אפילו לשאול למה, אז לא נדרש ממנו לשאול למה. כמו שדיברת, ילדים וכן הלאה. אבל אם האדם נשאר בו קורטוב של שפויות, לשאול ריבונו של עולם, למה? למה זה בא לי? ובכל זאת הוא שם את זה בצד, מוחק את זה. אם הוא מוחק כי עכשיו אין לו כוח נפשי, מקובל. אבל ביום מן הימים, כשיהיה לך כוח נפשי, תפתח את המכתב הזה ותנסה לקרוא את מה שיהיה שם. כדאי מאוד. זה מסר, אין דבר, אין צעד, אין שעל, אין, לא יודע, טיפה שיורדת מלמעלה, שהיא לא באה למסור לאדם איזשהו מסר. אין דבר כזה בעולם. אז כל השאלה, אם אתה כלי או אתה לא כלי. זאת אומרת, אתה מסוגל עכשיו, אתה לא מסוגל עכשיו. אני מדבר לאלה שמסוגלים. זאת אומרת, אני מדבר לאלה שעדיין יכולים לאזור את כוחם ולהביא את עצמם ליכולת הזאת באיזשהו מקום, לקלוט באיזשהו מקום את הדבר שהם אמורים לתקן. אז אומרת החסידות דבר מעניין. כאשר בן אדם עובר עליו איזשהו דבר, והוא מנסה להתעלם ממנו, זה לא קשור אליי, התחלתי לספר לכם על חבר. חבר הזה עשה איזושהי טעות. עשה איזושהי טעות. והוא מספר, כאילו, מה הטעות שלו? הטעות שלו, שהוא אמר איזשהו משפט לא במקום. כתוצאה מזה שהוא אמר משפט שלא במקום, אז מישהו כעס עליו, אשתו כעסה עליו, ברחה ממנו. ואז הוא אומר, מה אני אשם? אני אשם בזה שאני
אני יכלתי לחשוב עליה מה שאני חושב, אבל לא הייתי צריך להגיד לה את זה בקול. יכלתי להגיד לה את זה יותר בשקט. אז אומרים לו, זה כל מה שאתה לומר, כל המסר שלך זה רק זה. כזה עוול, גירושים, עניינים, כל המסר שלך זה רק זה, שיכלת להגיד את זה יותר בקול, יותר בשקט. לא חבל עליך? אז הוא שואל, מה לא חבל עליי? מה עשיתי? מה אתה רוצה ממני? יש מסר יותר חשוב שאתה היית יכול לקחת. יש נטייה, נטייה לבן אדם להעביר את מה שלא נוח לו ליד האוזניים שלו. הוא רואה, הוא שומע, הוא מתעלם. החסידות קוראת לזה טייפ רקודר של מלכות. יש דעת שבמלכות ויש מלכות בלי דעת. מה זה בלי דעת ומה זה עם דעת? דעת זה שאני מחבר את העניין אליי. אני גם מקשר את זה אליי. קרה משהו, שמעתי משהו, עבר עליי משהו, זה לא סתם. מה זה אומר? לא סתם מה זה אומר בעולם. מה זה אומר לי, באופן אישי, חיים האישיים שלי. אם יש משהו שזה אומר לי, אז אני אדם לא אכזרי. קיבלתי את הדברים ואני לומד אותם ואני מפנים אותם. אבל אם אני מעביר את זה ליד האוזן, אז מה למדת מזה? למדתי מזה שהבן אדם הזה לא מתאים לי. למדתי מזה שהבן אדם הזה לא מתאים לי. זה קטן מדי, זה חלש מדי, קלוש מדי, זה לא רציני מדי. יש משהו שגם אתה צריך לקחת מזה. אולי את הכל, אבל משהו. לא יכול להיות שאתה תתעלם מהעניין לגמרי. זה נקרא שהכנסת לתוך האינפורמציה שמסר לך הקדוש ברוך הוא גם דעת. ועל זה אמר התנ"ך, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. למה? כי כל פעם שאתה תחבר משהו עם הדעת האישית שלך, אתה תצטרך להודות שזה קשור למשהו שאתה צריך לתקן גם כן. אבל אם אתה תעשה את זה ותעשה את זה בשמחה, באותו הרגע הקושי הזה ייעלם. וזה הנוסחה שאמרתי קודם. ולכן זה מאוד מאוד חשוב שאנחנו נראה את הדברים באורח הזה. אנחנו מקבלים מסרים מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו צריכים לתרגם אותם לא רק ביחס אליו, אלא גם ביחס אלינו. זה כלל ראשון. והכלל השני, את זה גופה לעשות בשמחה. הבעל שם טוב גילה ששבתאי צבי, שם רשעי מרכב, אמר עליו שהיה לו ניצוץ של משיח. היה לשבתאי צבי. אמר שהיה בו ניצוץ של משיח, כך כתוב בספר שבחי בעל שם טוב, ספר שהוא מאוד מדויק. היה בו ניצוץ של משיח. ולמה הוא לא זכה להיות משיח? הוא בגלל שני דברים. בגלל גדלות, גבהות, הוא מתכוון לגאווה, וכעס. האמת היא, אמרת את זה, זה אותו דבר. גדלות פנימית גאווה. אני לא טועה. לא יכול להיות שאני טועה. זהו, תנועת נפש. אם יש מישהו שטועה, זה כל אלה מסביבי, הם טועים. זה טועה, היא טעה, כולם טעו. אני בסדר. תנועת נפש. כן, ניצוץ. ניצוץ גם יש בך, גם בי יש ניצוץ משיח. בשביל זה צריכה להיות בעל שם טוב. הוא היה לפני הבעל שם טוב קצת. לתת תואר כזה לבן אדם שמתואר בגדלות וגבות, זה קצת מוזר. הוא כותב שהשטן הפיל אותו בזה, זאת אומרת, איפה הוא נפל? בזה שהוא לא הצליח להתגבר על הגדלות, על הגבהות, על הכעס שהייתה לו. רק רגע, אנחנו לא בשיעור היסטוריה, אנחנו בשיעור. היה ביניהם, אני חושב, כמו 60-100 שנה, כן? קצת. השרידים של שבתאי צבי עוד היו בזמנו של הבעל שם טוב, שהוא נלחם בהם מאוד, מאוד חזק. האמת היא שהוא מגלה שם עוד כמה דברים, אבל אני מפחד לגלות, כי אם על זה אתם עשיתם לי ככה, אז מה יהיה בהמשך? בקיצור, התנועה, מה היה הבעיה? הבעיה של הגבהות בליבו של האדם, זה כאשר הוא נתקל באיזשהו משהו שלא הולך לו חלק, לא הולך כמו שהוא הבין, אני אסביר מה האמת פה. אני אפרש איך שזה נראה. איך שאני רואה את זה, זה האמת. רק איך שאני רואה את זה. ואני אחליט מה נכון ומה לא נכון, ומתי זה צודק ומתי זה לא צודק, וכן הלאה. זה כמו בעל ואישה,
כשהתחתנו, האישה אמרה, בוא נעשה הסכם. כל הדברים הגדולים, אתה מחליט. כל הדברים הקטנים, אני מחליטה. אבל מה גדול ומה קטן, אני מחליטה. אז לפעמים האדם משאיר את המפתחות בידיים שלו. תגיד לי, תעשה לי, אני אדבר איתך, אני אתייעץ איתך, אבל אני אחליט אם אתה נורמלי או לא. בכל רגע נתון, אני הבעל הבית על העניין, אני הפוסק על העניין. אז מי המאן דאמר שנשאר פה? הגבהות והגדלות של האדם. אני המאן דאמר היחיד. וזה מאוד מאוד קשה, זו הייתה הנפילה שלו, זו הייתה הטענה של הבעל שם טוב, שלכן הוא נפל. מה בעצם צריך לעשות? האדם צריך לזכור שהיסוד, איפה היסוד שלו? האדם מהותו זה אפר, האדם מהותו זה שפלות, האדם מהותו זה שהוא עלול לטעות. חלק מהבריאה זה שהאדם יטעה. הרמב״ם כותב בפירוש המשניות שלו, בהקדמה לפירוש המשניות, שמי שמורכב מארבע יסודות, אש, רוח, מים, אפר, לא יכול להיות שלא יטעה. ובזה גם כן אנחנו שוגים בזה הרבה פעמים. כי כשאנחנו מגיעים לאיזשהו מצב מסוים, לאיש מסוים, לאדם מסוים, ו... אנחנו רואים שזה לא בדיוק מה שחשבנו, או שנראה שהוא קצת טעה, אנחנו מוחקים אותו מכל המפה. הכל טעות. אז מה אתה מחפש? אתה מחפש מלאך שלא יכול לטעות. כל דבר שמורכב מארבע יסודות יכול לטעות. אתה לא מוכן להאמין בזה? אז אתה בעצמך נמצא בגדלות וגבהות. אתה כאילו אומר, אם אני אדבר כבר עם מישהו, אם אני אתחתן עם מישהו, אם אני זה, אז תמיד יהיה מישהו כזה שהוא הכי הכי מושלם בעולם. אז זה תנועת נפש מאוד מאוד לא מושלמת, התנועה הזאת. התנועה של ה... איך כתוב שהרב קוק כותב באחד הכתבים שלו, שמי שמחפש צדיק גמור, מי שרוצה להיות צדיק גמור, קשה מאוד שיתחרט על מעשיו. מי שרוצה להיות צדיק גמור, מאוד קשה שיתחרט על מעשיו. למה? הוא שואף לשלמות, הוא מאמין שהוא שם, אז הוא מתחיל לספח לעצמו כל מיני בחינות, דמיונות שלא תמיד נמצאים בו. אז קשה אפילו שהוא יתחרט על מעשים פשוטים, שאדם מן השורה יודע להרכין ראש ולהודות. בקיצור, אז מה התיקון למצב הזה? המצב הזה הוא מצב קשה, מה התיקון? לא. אומרת החסידות, לימוד התורה. התורה, המאור שבתורה מחזיר את האדם למוטב. המאור שבתורה כל הזמן משייף אותו. אתם בטח מכירים את המצווה, יש מצווה, כל יהודי לכתוב לעצמו ספר תורה. מה עומד מאחורי המצווה הזאת? שכל האדם יהיה מחובר כל הזמן עם איזשהו משהו תורני, שהוא כל הזמן יחזיר אותו למוטב, כל הזמן, כל הזמן. מה קורה כשבן אדם כתב ספר תורה, ואחר כך הספר תורה הזה התיישן, נקרא, נבלע או נגנב? צריך לקנות עוד ספר תורה, או שהוא יכול לסמוך על זה שהוא עשה את המצווה הזאת פעם אחת? הפוסקים כותבים, זה חקירה, חקירה הלכתית. אם הלימוד תורה שלך בספר הוא זה שישפיע, אז אתה צריך עוד פעם לקנות ספר. אם לא הלימוד תורה ישפיע, אלא עצם זה שמישהו לומד בספר הזה, זה ישפיע, אפילו אם לא אתה, אתה לא צריך לקנות. הפסק, ספק דאורייתא לחומרא. אפילו אם הספר תורה נעלם, אתה צריך להשיג לך ספר תורה אחר. למה? כי זה בעיה. אתה לא יכול להישאר רגע אחד בלי שיהיה לך משהו שמאפס אותך, משייר אותך. עכשיו, בזמן שלנו, לקנות ספר תורה זה לא דבר כל כך זול. הפוסקים כותבים, קנות ספרים. הספרים והלימוד בספרים גורם לאדם כל הזמן להיות מאוזן, שהגדלות והגבהות שלו לא יגיעו למחוזות טיפשיים, ילדותיים, קטנוניים, לא נכונים. אז אכן הרבי ביקש שהבית יהיה מלא ספרים, כי כשהבית שלך מלא ספרים, אז אתה אומר יום אחד, למה אני לא פותח אותם? אחרי שאתה פותח אותם, אז משהו נכנס לראש, ואז כשמשהו נכנס לראש, אתה שומר את עצמך באיזשהו איזון. טוב, אז זו הייתה הנקודה הראשונה שאני רציתי לדבר בהקשר הזה, בהקשר שאפילו צדיק אשר יעשה טוב לא יחטא, מה שיש לנו בפסוק היום, אפילו צדיק גמור הוא חוטא, זה מה בעצם מתקן את העניין הזה? על ידי קטישה.
כל פעם שאנחנו רוצים לצאת מאותה בחינה של טעות, אנחנו צריכים לדעת לקרוא נכון את הקדישה ששולח לנו האלוקים. אין איסורים בלא אבון. אם בן אדם רואה שמשהו בחיים שלו לא מסתדר, ולא מסתדר, ולא מסתדר, אני למדתי את זה מהרבי. הרבי באחד ההתוועדויות שלו, ככה שנת תשנון א', הוא אמר ככה, אני צריך להגיע משיח, וכבר היה צריך להגיע משיח, ולמה משיח לא בא, ושום דבר לא מובן, ואין שום הסבר, ולכן, מה ולכן? צריכים להדר יותר במצוות קידוש לבנה. כתוב שאנחנו עתידים להתחדש כמו הלבנה, אז על ידי שנהדר במצוות קידוש לבנה, זה יזרז את ביאת המשיח, לעשות את המצווה הזאת בשמחה, בעידו. אני מסתכל כעת לא על הדוגמה שהוא נתן מצוות קידוש לבנה, אלא אני מסתכל עכשיו על הסגנון של הדברים. לא הלך, לא הלך, לא הלך, לא הלך, לא הלך. בואו תראו איך צדיק רואה את זה, אחר כך בואו נראה איך אנחנו במצב של ייאוש רואים את זה. הצדיק אומר, סימן שיש עוד משהו שצריך לעשות. אין ברירה. יש עוד משהו פה שצריך לעשות. איך הרשע מסתכל על זה? אבל הצדיק יש רוח קודש. לא, הוא גם מנסה. התורה לא הכל גילו לו, הוא אומר, אז כנראה שצריך לעשות עוד משהו. אבל האדם הפשוט, כשמגיע, לא הלך, לא הלך, לא הלך, עזב אותך מכל זה, לך הביתה. וזה עוד פעם, אני תמיד אוהב לחזור על המשל הזה של רבי נחמן. רגע לפני הגאולה, קם מהסעודה, דופק את הדלת ובורח. זה טבע של גוי, זה לא טבע של יהודי. היהודי, הכוח שלו זה, עם כל זה, עם כל זה אני מאמין. שמתם לב איך אומר, איך הולך, אני מאמין בביאת המשיח? אני מאמין בביאת המשיח. חכה לו בכל יום שיבוא. גמרנו, ועם כל זה, אף על פי שהתמהמה. מה זה הווה אף על פי? מה זה הווה אף על פי הזה? אף על פי, אה? לא כולם שרים את הקטע הזה. אבל זה קיים, גם אם לא שרים אותו. ואף על פי שהתמהמה, אף על פי שלא, לא הסתדר לי עד עכשיו, עם כל זה אני מאמין. אני מאמין גם, תשמעו, זה לא רק בביאת משיח ככה, ככה זה בכל דבר בחיים, כל פרט בחיים, כל עניין בחיים, כל קושי, כל מצב לא רגיל. אתה נעצר, אז אתה אומר, די, יאללה, גמרנו, יאללה, מה אתם רוצים ממני? בא... האדמו"ר הזקן ואומר, אתה זית כולך, זית. הזית, כשקודשים אותו, נותן שמנו. אז אם עוד דורשים ממך, סימן שיש לך עוד כוחות. סימן שאתה צריך להוציא אותם מאליהם אל הגילוי. לא בא לך, אין שום בעיה. אתה יכול לתרוק את הטלפון ולהגיד, לא בא לי. אבל תדע לך שזה מחכה לך מאחורי הדלת. זה לא, איך אומרים, אישה עייפה, עייפה, עייפה. די, נמאס לי, אין לי כוח לשטוף כלים. אני הולכת לישון. מה שבטוח, שכשהיא תקום מחר בבוקר, הכלים יישארו בקערה. זה יחכה, העבודה תחכה לך. אתה לא רוצה לעשות זה עכשיו. כן. איך אומרים, ניצחתם אותי בדוגמה. אבל כל העניין הוא, שכשיש משהו שאתה צריך לעשות, או את צריכה לעשות, אתה יכול להתמרד. כמו ילד קטן, תגיד, לא בא לי, לא בא לי, לא מתחשק לי, לא מדבר אליי, אני לא פה, אני לא שם, לך הביתה. בסדר, עשית מצוין, קבל הכל, אבל תדע לך שזה ירדוף אותך. זה ירדוף אותך, ואם זה בא עכשיו, כנראה שעכשיו יש לך כוחות, לא אחר כך. וזה חוכמה שאדם, החוכמה האמיתית של האדם זה לקלוט את האמת, לקלוט את הקול האלוקי שמדבר. הקול האלוקי שמדבר מתוך החיים, מתוך מה שקורה בשטח, מתוך הריאליות של החיים. יש משהו שעוד אתה יכול לעשות, אז תעשה. אף פעם בן אדם לא יתחרט על דבר טוב שהוא עשה. האדם האמיתי לא מתחרט אף פעם על דבר טוב שהוא עשה. יתחרט זה רק על עבירות צריך להתחרט. על הדבר הטוב שאנחנו עושים, למה שנתחרט? ואנחנו רוצים לא להחטיא, כולנו צדיקים, ועמך כולם צדיקים, אבל צריך לא להחטיא את הרגע, לא להחטיא את העיתוי. וזה חוכמה, פה אתה צריך להיות חכם. לתפוס את הרגע, וזה לא תמיד כיף. לא תמיד זה בא לי, לא תמיד זה מתחשק לי. אבל מי שעשה את זה, משתלם. תמיד אומר תודה אחר כך. עכשיו, אם אנחנו לומדים את הפסוק הזה של שלמה, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא,
ואנחנו יכולים להיות צדיקים ולעבירות לא לעשות, אבל להחתיא כל מיני דברים, אז אנחנו נמצאים בבעיה, בברוך, אומרים ביידיש ברוך, אנחנו נמצאים בברוך גדול, בבעיה גדולה. לפעמים אנחנו מדברים מבני אדם, ואף אחד לא מתחייב, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מתחייב לנו, שאנחנו בדיוק נגיד לאדם הנכון, את המילה הנכונה, במקום הנכון. זאת אומרת, אנחנו יכולים להשתדל, אבל אין התחייבות שלא תהיה החטאה, החטאה מסוימת, אין התחייבות לזה. ואז האדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שמת אותי באדם עם, בעולם עם בני אדם סביבי, ובני האדם, האדם הוא מדיני, האדם הוא ייצור חברותי, אז הוא מדבר, הוא אומר, הוא עושה, אז מאיפה אני יכול, איך אני יכול לשמור, אני אפילו אומר דברים שהם עם כל הלב, עם כל הכוונה, איך אני יכול לשמור שלא יהיה החטאת המטרה מהמילים שאני אומר, איך אני יכול לפעול את העניין הזה? באה תורת החסידות ואומרת, על זה נאמר ישא השם פניו אליך ויחונך תפילה. כאשר האדם מתפלל להשם ומכוון, ריבונו של עולם, תעשה לי סייעתא דשמיא, שהדברים שאני אומר יהיו נכונים, שהדברים שאני אומר ייפלו על אוזן קשובה, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את תפילתו, הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. תפילה מלשון תופל כלי חרס. ברגע שאנחנו התחברנו לקדוש ברוך הוא יותר, אנחנו מקבלים כוחות של דיוק למעלה מהשכל שלנו, למעלה מההיגיון שלנו. אנחנו עם ההיגיון שלנו, מה שלא נעשה, הדיוק יהיה דיוק של 99, לא דיוק של 100, אפילו משתדל מאוד. אין לנו יכולת של 100%. מי ייתן לנו את היכולת לדיוק של 100? התפילה. תפילה זה התחברות לאינסוף האמיתי. כשאתה מתחבר לאינסוף האמיתי של הקדוש ברוך הוא, אתה מקבל סייעתא דשמיא להגיע למשהו שהוא למעלה מיכולת אנושית, למעלה מיכולת של האדם באופן טבעי, זה תפילה. לכן, צריך לפחות פעם אחת ביום לבקש את זה. תפילה אישית. אם תפילה שאנחנו מתפללים, לא, תפילה מהלב. אישית. אחד החסידים, רבי הלל מפריץ', היה חסיד של האדמו"ר הזקן, של הרבי האמצעי, של הרבי הצמח צדק, הוא שבת אחת החליט, אני רוצה לנסוע לצמח צדק לשבת, לשבות אצלו. אז הוא מבקש איזשהו עגלון שיקח אותו, יום חמישי. העגלון אומר לו, כן, אבל אתה, כל מקום שאתה מגיע, אתה מתפלל בעריכות מרובה. אי אפשר איתך לנסוע, אתה מעכב את הנסיעה. אז בוא נעשה איתך שני תנאים. תנאי ראשון, רבי הלל מפריץ' שנא את הצאר הרוסי, שנא אותו. אמר שהוא רשע מושחת, לא רצה לנסוע בכביש שסלל הצאר הרוסי. לא רוצה לנסוע בכביש שהוא סלל. עכשיו, כל פעם הוא היה נוסע על החולות מהצד. אז זה היה לוקח המון זמן הנסיעה. העגלון נוסע איתו תנאי ראשון, נוסעים על הכביש החלק. אחרת לא נגיע לפני שבת. תנאי שני, אתה מקצר בתפילה שלך. כי אם אתה לא מקצר, אי אפשר להגיע. אז הוא הסכים לשני התנאים. הגיע יום חמישי, במנחה, רבי הלל מפריץ' מתחיל להתפלל באיזשהו מקום, 40 דקות 18. חוזר חזרה לעגלה, אומר לו העגלון, מה זה? סיכמנו משהו, מה זה? בוא לא תשמע, בשביל מה אני נוסע לרבי? בשביל מה? אני נוסע לרבי כדי שהתפילה שלי תהיה יותר טובה, כדי שהמצוות שלי יהיו יותר טובות, כדי שהכוונה שלי תהיה יותר טובה. ברוך השם, באמצע הדרך נפלה עליי תפילה טובה, אז למה שאני לא אוכל אותה עכשיו? אז הוא נתן לו דוגמה, אומר לו, תשמע, אדם סוחר, פעם היו נוסעים לייפציג, אתה עיר בגרמניה, היו נוסעים לשם לעשות מסחר. תאר לעצמך שאתה נוסע לקנות סחורה בלייפציג, באמצע הדרך אתה פוגש את האדם שנוסע עם הסחורה שלו ללייפציג, בדיוק מה שאתה צריך. הוא אומר, מוכן למכור לי? מוכן למכור לך, באיזה מחיר? במחיר של לייפציג. לא תקנה ממנו, תגיד שאתה נוסע דווקא ללייפציג כדי לקנות. זה מה שאמר לו רבי הלל מפריץ'. אמרו החסידים, זה הכל טוב ויפה ביחס לפעם. פעם, הסדר בעולם היה שהאדם נוסע לצדיק כדי שהוא יהיה יותר טוב. יעזור לי לתקן את המידות שלי, כדי שאני אתפלל יותר טוב, כדי שאני אלמד חסידות יותר טוב. הצדיק בשבילי. עם השנים, הרבי גילה, הצדיק הוא לא בשבילך, אתה בשביל הצדיק. אתה ומה שיש בך זה בשביל הצדיק.
אתה והחסידות שלך, אתה והתפילה שלך, זה בשביל הצדיק. לא הליקוטי תורה, זה שאני לומד, זה בשביל הצדיק, אלא, לא הצדיק הוא בשביל שאני אלמד ליקוטי תורה יותר טוב, אלא הליקוטי תורה זה בשביל שאני אהיה יותר מקושר לצדיק. זה החידוש שהרבי חידש אז באותו, באותה, באיזה, בשונה ממה שאמר רבי הלל מפריץ'. אבל אני רוצה להגיד לכם מה ההסברה שלי למעשה הזה, משום שכשאתה מתפלל, אם אתה בתנועת נפש שהצדיק הוא בשבילך, כשאתה שתפילה שלך תהיה יותר טובה, נקודת הישות שלך באיזשהו מקום היא הקובעת. אני במרכז ויש לי שרתים, יש לי עזרים, יש לי אלה שעוזרים לי להיות מוצלח יותר. אבל אם אתה את עצמך לא שם במרכז, זה לא אני המטרה, הקדוש ברוך הוא המטרה, התורה היא המטרה, עבדו הנאמן, משה רבנו, הוא המטרה. מה אני? אני צריך רק לעזור לתורה, למשה רבנו, לפי כוחותיי הדלים. אז אתה בתנועה של ביטול מוחלט. אם אתה בתנועה של ביטול מוחלט, הקדוש ברוך הוא ייתן לך רמת דיוק של 100%. כן. כל הזמן צריך להתפלל. כל הזמן האדם צריך להיות בתנועה של תפילה. עכשיו אני רוצה להתייחס בהיבט הזה של ההסתכלות והכרת האדם את עצמו. אני רוצה להתייחס בכמה רובדים, לכמה וריאציות. אנחנו, ברוך השם, חיים בדור מאוד מיוחד. מה מיוחד? דור הזה מאוד מיוחד. מה מיוחד? שאנשים מספחים לעצמם כל דבר טוב, ברוך השם. כל דבר טוב, אני שם. אדם אחד בא ושואל שאלה. שואל שאלה, הרב, אני נמצא עכשיו ליד מעל בדואי. אני רוצה לשתות קפה שם. בדקתי שזה פינג'ן רק לקפה. לא עושים איתו שום דבר. זה בסדר שאני אשתה קפה שם או לא? אמרתי לו, אני לא מכיר אותך. אז אני צריך להגיד לך כל הפרטים. על פי ההלכה, אין בישול גויים בקפה. על פי ההלכה, אין בישול גויים בקפה. זה לא שאפשר לשתות. האריזל, על פי הסוד, על פי הקבלה, החמיר לא לשתות קפה של גויים. ורבי חיים ויטל כותב את זה בספר. הוא אומר לי, הרב, סיבכת אותי. אז אמרתי לו, סליחה, אני יכול לשאול שאלה? אז הוא אומר לי, אמר לי, כן. שאל אותו, תגיד, זקן אתה מגדל? אז הוא אומר לי, לא. אז אמרתי, למה סיבכתי אותך? אמרת, שמע, אמרת, הקבלה וזה, אני מאוד מכבד את האריזל. אמרת לו, אתה יודע שאצל האריזל, א' ב' זה הזקן. אז אתה לא נמצא שם. או, הרב, אל תעשה לי את זה. מספיק, עד כאן הסיפור. ההמשך כבר, אני השתדרתי איתו בסוף. אבל עד כאן הסיפור. זה לא הוא, זה אנחנו. אנחנו כאלה. שמענו, יש משהו טוב? הכי טוב. הכי טוב. אתה באמת ברמה של הכי טוב? אתה אוחז שם? למה האדם חסרה לו מודעות עצמית באמת איפה הוא נמצא? למה? למה? למה האדם לא יכול להגיד לעצמו, אני כבר לא מתאים לי לעשות משהו כזה, לא מתאים לי. ולמה האדם לא יכול להגיד הפוך, אני לא שייך לזה, אני לא נמצא שם. ככה או ככה, אנשים בולבלים לגמרי. חוסר המודעות הזאת זה היחטא, היחטא. היחטא, אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. למי הוא חוטא? חוטא לעצמו. חוטא בהערכת, הערכה העצמית שלא טועה, או מדי למעלה, או מדי למטה, או אם תסלחו לי, יום אחד ככה, יום אחד ככה. כשבא לי להיות למעלה, בלמעלה. כשבא לי להיות בלמטה, בלמטה. לפי מה שנוח, לפי מה שעומד לפניי. אם בא לי עכשיו לדבר גבוהה, אני בגבוה, אני... מה אתה יודע, מה אני... אני זוכר את הקדוש ברוך הוא מהפלמ"ח, מה אתה, אני... היינו ביחד, עבדנו בצבא. אם אתה רוצה, זה שם. אבל אם אתה רוצה,
כשיהיה משהו שלא מסתדר לי, שלא בא לי, אז אני שם. אז מה, אתה לא מאוזן, אתה. אתה מבולבל לגמרי. איפה? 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 איפה זה? אז מה מתקן את זה? זה מה שאתה אומרת, התפילה יכולה לתקן את זה. התפילה, החיבור של האדם, חוזר חזרה למקור שלו, חוזר חזרה ליסודות שלו, או, זה יכול להעמיד אותו במקום. תפילה זה רפואת הנפש, אין מה לעשות. וגם התורה. איזון, כן. תורה, הזכרתי קודם. התפילה מחברת אותה, מחברת אותך לאזן את עצמך. כמה פרקי תהילים, קדש מהקדוש ברוך הוא, תיישר לי את הראש, אני מבולבל, תסדר לי את הראש, אבא, אני לא יכול ככה, אני עוד מעט, אני מאבד את הצפון עוד מעט, עם המחשבה יום אחד ככה, מחשבה אחת ככה. זה כף הקלע, אתם יודעים מה זה כף הקלע? כף הקלע בפנימיות התורה, אלה חושבים שכף הקלע זה כשמשחקים טניס או מתקות, כף הקלע. כף הקלע הרבי מסביר ברוחניות שיום אחד אתה מרגיש צדיק, יום אחד אתה מרגיש רשע. יום אחד בא לך ככה, יום אחד בא לך ככה. זה כף הקלע. אתה לא יודע מי אתה. לרגע אני כזה לא... אתה יודע מה? תן לי להיות רשע, אבל עד הסוף. תן לי להיות צדיק, אבל עד הסוף. מה זה כף הקלע הזה? מה זה חוסר הבהירות הזאת? זה משגע את האדם. מוציא אותו מדעתו. מה גורם לו לאיזון הפנימי הזה? תפילה יכולה לשנות את זה. תפילה... מתקן את זה. עכשיו אני רוצה לדבר על ארבע דרגות בתוך מה שאמרתי עכשיו של חוסר איזון. אני רוצה לדבר על דרגה אחת שנקראת חוסר מודעות, דרגה אחת שנקראת חוסר שימת לב, דרגה אחת שנקראת יודע את ריבונו ומתכוון למרוד בו, ודרגה אחת שנקראת אפילו על פתחה של גיהינום אינם עושים תשובה. זה מאמר חז"ל. עכשיו בוא נראה איך כל אחת מהבחינות הללו יכולה להיות, כמו שאומרים, יכולה להיות די ריאלית בתוך העולם של האדם. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. לפעמים אתה בטעות נופל לחוסר מודעות, לפעמים בטעות אתה נופל לחוסר שימת לב, לפעמים טעות ליודע את ריבונו ומתכוון למרוד בו, בטעות. זה פלא פלאות. ולפעמים, אה? לא, יש, אין דבר כזה, אין שליטה. יש שליטה. כל אדם, אם אין לך שליטה, תתפללי, יהיה לך שליטה. כן, לפעמים צריך לקנות בלמים, לפעמים. אבל זה ככה. אני אתן דוגמה לבחינה של חוסר מודעות. שני אנשים מדברים ביניהם, מספרים סיפור. שמעת? השר, חוץ לארץ היה, פעם, השר גזר גזרה, ונתן מיסים, איזה איש מושחת, איזה רשע, שר גוי, איזה צרות הוא עושה. עוצר אותו החבר שלו שהיה יהודי מאמין בהשגחה פרטית, ואומר לו, אתה יודע שכתוב שלב מלכים ושרים ביד השם? אז אומר לו, כן. אז למה אתה כל הזמן אומר, השר, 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 זה השר? או שזה הריבונו של עולם באמצעות השר? למה אתה כועס על השר? למה אתה לא מנסה לפנות לאבא בשמיים ולשאול למה זה בא לי? אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? זה אתה צודק. אבל בוא נגיד בלי זה. בוא נגיד בלי זה. השר הוא הזה רשע. אז החבר שלו אומר לו, מה זה בוא נגיד בלי זה? אני רוצה לספר לך סיפור. היה אחד שביקש מהחבר שלו תמורת כסף שיכין לו חמין לשבת. תמורת כסף. החבר הכין לו חמין, אחרי שבת נפגשו שניהם, אומר לו החבר שהכין, נו איך היה החמין שעשיתי לך לשבת? אומר לו, תשמע, אני לא יכול להגיד לך טוב או לא טוב, זה פשוט לא היה לי לא מעין עולם הזה ולא מעין עולם הבא, פשוט לא יכלתי לאכול אותו. למה? הכמויות של המלח היו לא נורמליות, והכמויות של הפלפל גם לא נורמליות. קישור, לא יכלתי להכניס טיפה לפה. אז אומר לו החבר שלו, זה שבישל, אתה יודע מה, תעזוב את המלח ואת הפלפל, בלי המלח והפלפל. היה טוב או לא? תגיד לי, החמין בלי המלח והפלפל, היה טוב? אז אומר לו אותו חבר, זה בדיוק אותו דבר. מה זה להגיד בלי לב מלחים ולשרים ביד השם? בלי זה. זה היה בסדר או לא? בלי זה. אתה מאמין באמת בהשגחה פרטית, או שאתה עובד על עצמך? אתה מאמין באמת שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, או שאתה רק עובד על עצמך?
לפעמים האדם מתנהג, סליחה על הביטוי, כמו חמור שיש לו, שהוא רואה את השוט, והוא רואה שמישהו מצליף לו עם השוט, אז הוא שונא את השוט, ולא את זה שמחזיק את השוט. אז האבא בשמיים הוא זה ששלח את השוט. אז למה אתה לא מנסה ליצור איתו קשרים ולנסות לברור איתו? מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה אני אעשה? תתפלל למשנה, יגיד לו מה הוא רוצה מהחיים שלי. מספיק שתתפלל מכל הלב. הוא ידאג לבוא אליך ולהעביר לך את המסר. במפורש, כן. במפורש, לא בערך ולא בזה. עם כל הלב, מה אתה רוצה ממני? במקום זה, במה אתה עסוק? איך להעיף לי מהעיניים את השוט הזה? השוט הזה, שזה השליח של הקדוש ברוך הוא, הוא הלא בסדר. השוט הלא בסדר. הוא לא בסדר, הוא לא סימפטי, הוא לא. כן, בוא נגיד שהוא לא סימפטי. אבל איפה אתה עם המסר האלוקי שהקדוש ברוך הוא רצה להעביר לך? חוסר מודעות. צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא. לפעמים כולנו נופלים בזה. כולנו. בקטנה. נקודה אחת, חוסר תשומת לב. בקטנה נופלים, לא שמים לב, לא בכוונה. זה נקרא חוסר תשומת לב. אבל אז השאלה שלך, אתה באמת, אתה חסיד חב"ד, אתה? אתה מאמין במה שאמר הבעל שם טוב, שאומר שהשגחה פרטית על כל צעד ושעל של אדם? אתה באמת מכיר את השיר הזה על העלה הקטן שנפל והתגלגל? או שאתה רק שר את השיר הזה, או שאתה מאמין בשיר הזה? אתה מאמין במסר הזה, או שזה רק משהו חיצוני? זה מבחן פנימי שהאדם צריך לעשות עם עצמו. ברגע שהאדם יתחיל להבין, מה שנקרא, איפולו אסימון, זה מסר מלמעלה, אני מפסיק לכעוס על השעות, אני מפסיק לראות את הדברים באורח הישותי שלי, אלא את הדברים באופן החלק, מהמסר מהקדוש ברוך הוא, באותו רגע, איך אומרים, הסרט, האור ידלק, והאריות והנמרים והבלגנים שאתה רואה בסרט ייעלמו. אבל זה צריך שיפול לך משהו בראש, שאתה תבין. זה נקרא דוגמה לחוסר מודעות. מתפללים ומחזירים חזרה את האמונה בהשגחה הפרטית, הרי לא לחינם זה בא לי. אחר כך יש חוסר תשימת לב. הרבי הרייץ פעם התוועד בשמחת תורה, ובתוך ההתוועדות שלו בשמחת תורה, מישהו שאל אותו, תגיד לי, מה זה נקרא יראה זרה? יראת שמיים זרה, יראה זרה. מה זה יראה זרה? אז הוא אמר לו, אדם שמפחד ודואג, מה יהיה בלחמו, זאת אומרת, מה הוא יאכל מחר, מה יהיה איתו פרנסה מחר, אדם שדואג על זה, זה יראה זרה. אז הרבי מסביר באחד המכתבים שלו, למה זה יראה זרה? הוא רואה שפטרו אותו מהעבודה, למה זה יראה זרה? מה יהיה איתי מחר? מה זה יראה זרה? אז הרבי מסביר, זה לא נכון, משום שאם אתה בוטח באמת בהשם, אז מיותר שעכשיו אתה דואג, מה אני אעזור עדיין? שאתה עושה כלי, והשם יכניס בעזרת השם אור בתוך הכלי הזה. למה אתה צריך? למה אתה צריך לירה? הירה הזאת היא באיזשהו מקום. מה היא נותנת לך? מה היא מקדמת אותך? אחר כך יש דרגה גבוהה עוד יותר, זאת אומרת מסוכנת עוד יותר, של יודע את ריבונו ומתכוון למרוד בו. זה סיפור אמיתי, אולי אפילו משעשע קצת. יונה הנביא. עדין. זה עדין. כי המטרות שלו היו מטרות גבוהות מאוד. מספרים על איזשהו בחור ישיבה לפני המלחמה עוד, שסרח, התחיל להתפרפר בישיבה. קרא אותו ראש הישיבה, שהיה יהודי צדיק, בעל הדבר שמואל, יהודי צדיק, קרא אותו ראש ישיבה, רצה לתהות על קנקנו, האם אכן הוא מתחיל לסגת משמירת המצוות. אחרי כמה דקות הוא רואה שהכל אמת, הוא עוד יותר גרוע. אומר לו, תראה, לאן שאתה רוצה תלך, שהשם יהיה בעזרך, נותן לך ברכה. אני רוצה לומר לך, שמי שלמד אצלי בישיבה, מי שהיה לו קשר איתי, לא ימות בלי תשובה. אל תדאג, אתה לא תמות בלי תשובה. שחרר אותו, שלום, כל טוב. הבחור הזה עלה לארץ, הוא היה מהחלוצים, ונכנס לאיזשהו קיבוץ, קיבוץ כזה שלא היה בו שום כלום ביהדות. יום אחד הוא יצא קצת לרחוץ בים. וכשהוא רחץ בים, היה שערה והגלים שאהבו אותו, והוא מנסה לחתור והוא לא יכול, הוא מרגיש שהוא הולך לטבוע. בינתיים, המציל הבחין במישהו שהולך לטבוע, והוא התחיל לשחות לכיוון. הוא שומע את אותו אחד צועק משהו.
מה הוא צעק? אני לא חוזר בתשובה. אני לא חוזר בתשובה. אני לא חוזר בתשובה. סיפור אמיתי. טוב? משע אותו מהמים, דפק לו על הבטן, הוציא את המים, סובב אותו לפה, סובב אותו לשם. בסוף הבן אדם נרגע. אבל אני חייב להבין, מה זה היו הצעקות האלה שם? אני לא חוזר בתשובה. אמרתי, תשמע, לפני שעליתי לארץ, היה לי רבי גדול. והוא הבטיח לי שאני לא ימות בלי תשובה. הוא גדול הרבי הזה. אני לא רציתי למות. אני לא חוזר בתשובה. לא חוזר בתשובה. לא חוזר בתשובה. תגיד, אתה מאמין? אתה מאמין בהשם? אתה מאמין ברבי שלך, בצדיקים? אתה מאמין? אם אתה מאמין, אז תאמין. אז תחזור בתשובה עכשיו. אם אתה לא מאמין, אז מה שאתה נמצא שם במים, אתה צועק, אני לא חוזר בתשובה. זה נקרא... זה מאמין. זה מאמין מאוד. אבל זה נקרא, כמו שאומרים, יודע את ריבונו. אבל תן לי לשתות, תן לי לעשות חיים עוד קצת. אל תדאג, לפני שאני אמות, אני אחזור בתשובה. אבל תן עוד קצת לעשות חיים. זה בדיחה. לא, הסיפור אמיתי, אנחנו יודעים אפילו מי היה הצדיק, אבל הרעיון, המסר שעומד מאחורה, הוא מצחיק, הוא משעשע. הרבה פעמים האדם חי באיזה מין סתירה פנימית, זה נשמע גס. מספרים על איזה יהודי שהפריץ, איפה שהוא עבד אצלו, קרא לו מחר, בואי נמושקה, תעמוד פה לידי. אבל הביאו לי יין עתיק. אני טוען שזה היין הכי טוב, אבל הפריץ השני מתווכח איתי. אני רוצה שאתה תכריע בינינו. תשתה קצת מהיין הזה, קצת מהיין הזה, אתה תגיד לי איזה יין יותר טוב. אומר לו היהודי, אבל אסור לי, אני יהודי, אסור לי לשתות יין של גויים. אז אומר לו, בוא נעבור, מה זאת אומרת? אבל אני אומר לך לשתות, אם לא, אני מוריד לך את הראש. כבוד הפריץ, אם אתה הולך להרוג אותי, אז זה פיקוח נפש. אז מותר. אז הוא לקח את הכוס, שתי כוסיות, שפך לעצמו קצת מהיין, טועה מזה, ככה, ממצמץ, טועה מזה, ואז הוא אומר לו, זה היין הטוב. אמר לפריץ, אז נהנית, היה טוב? ברוך השם, היה מצוין. הפריץ, אתה יכול לעשות את זה עוד הפעם? אני רוצה עוד קצת להתאום, אתה יכול לעשות את זה עוד הפעם? אם אתה יודע את הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה משחקים? מה שווים המשחקים? זה באמת משל מצחיק, אבל מעבר לזה יש לפעמים שהאדם, אפילו על הרגע, הוא עוד משלה את עצמו. איך היו אומרים פעם, רשעים אפילו על פתחה של גיהנום לא עושים תשובה. הם אומרים שהם הולכים שם לפתוח בית חב"ד. מה אנחנו, הכל בסדר איתנו, אין לנו על מה לחזור בתשובה, הכל בסדר. אז באמת, על רקע זה, מספרים על שני קמצנים, כרוניים, עשירים ככוח, ולא נותנים פרוטה אחת לצדקה. אנשים כאלה. יום אחד הם ישבו ביניהם, שוחחו על הספסל, אמרו לנו, אין עולם הזה, אין עולם הבא. למה? עולם הזה אין לנו, מפני שאנחנו לא נהנים מהכסף שלנו, אנחנו קמצנים, לא? עולם הבא, כשאנחנו נבוא לשמיים, מה יגידו לנו? לא נתתם שקל לעני? איזה פרצוף יש לכם? איזה פנים יש לכם? יבואו אלינו בטענות. אז אחד מכניס ככה מורח בלב של השני, אומר לו השני, עזוב אותך, לי יש קומבינה, עם הקומבינה הזאת אני אצליח להערים על בדים של מעלה, אין לי שום בעיה עם זה. אומר לו, מה אתה עושה? הוא פשוט מאוד. אני נדרתי נדר שאני לא מושיט יד. גם לאנשים, לאנשים אני לא מושיט יד. באים אליי אנשים, נותנים לי יד, אני לא מחזיר להם ליד. אם אני נדרתי נדר כזה, אני גם לא יכול לתת צדקה לעני. לא יכול להושיט יד. אז בזה אני פתור. אני אומר לך, אני סותם לבדין של מעלה את הפה בקומבינה הזאת. אבל בוא נראה אותך. אנחנו מסכמים, מי שמת ראשון, אם אתה מת ראשון, אתה בא לספר לי מה היה בבדין של מעלה. הוא נפטר אחרי כמה שנים. מגיע אליו בחלום, הוא רואה הפנים שלו חרוכות, חצי פנים חרוכות. אז הוא כבר מבין שעשו בו טיפול נמרץ. אומר לו, מה היה איתך? אז אומר לו, תשמע, הגעתי למעלה. אמרתי להם, נדר, תשמע, זה עבד טוב, הם הסכימו, אמרו בסדר. ואז הם הביאו לי איזו הסרטה ישנה, הם הוציאו מהגנזר, איך שפעם אני טבעתי בים. ובא מישהו למשות אותי, אז שלחתי לו יד כדי שימחה אותי. אמרו לי, למה פה מה שנתת יד?
ולמה פה לא? אתה שקרן. איפה שנוח לך כן, איפה שנוח לך לא? גיהנום. אמר לו, אחי, מה אני רוצה להגיד לך? אתה תעשה טובה לנשמה, תנדור כמוני, אבל אל תלך ליד נהרות, אגמים, ימים, שלך לא יהיה את הבעיה הזאת. מה שבטוח, בטוח. זה כמו חלם, אבל הרבה פעמים בני אדם חיים כמו חלם. אנשים הרבה פעמים כמו חלם, ששומעים משהו שלא מסתדר להם, יאללה, רד לי מהעיניים, עוף לי מהנשמה, רד לי מהזה, סתום את הפה. מה זה? מה אתה מפחד? ממה אתה מפחד? מעצמך אתה בורח. לא, אם אני לא אשמע אותו, יהיה טוב. אתם יודעים שהיו יהודים שהרגו את זכריה הנביא. כולם יודעים, הרגו, קוראים את זה בקינות, הרגו את זכריה הנביא. אתם יודעים למה הם הרגו אותו? לא יכלו לשמוע את הדברים הרעים האלה שהוא מדבר על יהודים. אתם מבינים מה זה? צדיקים גמורים. לא יכלו לשמוע את זה שהוא אומר, כבוד הנביא, למה אתה מדבר רע על אנשים? אתם מבינים? הם צדיקים, הם פשוט לא רוצים שידבר. מה עזרתם בזה שהרקתם את הנביא? מה עזרתם בזה? אם צריך לחזור בתשובה, תחזור בתשובה. מה זה עזר שסתמת את הפה של הבן אדם שאומר את זה? זה עוד פעם כמו אותו חמור שכועס על השוט שנותנים לו. אתה לא מבין שיש פה איזה מסר מעבר? מה אתה נתקעת איך אומרים, בציור החיצוני? תסתכל על הדברים בצורה פנימית יותר, בצורה אמיתית יותר. וזה, כאן אני מגיע לנקודה האחרונה. פגשתי פעם ילד בן 11. ילד, לא יודע, אני הייתי ממש מעריץ אותו, הרצתי אותו על היושר שלו, על הכנות שלו. היו לו איזה שהן בעיות משמעת, ריכוז, קשב וריכוז. שאלתי אותו, תגיד לי, תפילה, אתה מתחבר לאיזשהו קטע מסוים בתפילה? אז הוא אומר לי, כן, יש קטע שאני מאוד מתחבר אליו. קריאת שמע שעל המיטה. יש קטע שאומרים אותו בהתחלה, ריבונו של עולם. הרי אני מוכל וסולח לכל מי שהכעיס והקנית אותי או שוחטה כנגדי. לקטע הזה אני מתחבר מאוד. ותדע לך, יש שם פסוק אחד, פסקה אחת, שאני מתחבר אליה הכי חזק. שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שהוא, מה שחטאתי, מחוק ברחמך הרבים, אבל לא על ידי איסורים וחולאים רעים. לקטע הזה אני הכי מתחבר. ואני ככה שומע אותו וזה, הוא הרגיש כנראה משוחרר, הוא אומר לי, אבל אני עשיתי שם איזשהו שינוי בפסקה הזאת. ומה שחטאתי, אני הייתי עמום כששמעתי את זה, מה שחטאתי, מחוק ברחמך הרבים על ידי איסורים וחולאים רעים. הוא הוריד את המילה ולא. לא ולא על ידי איסורים וחולאים, על ידי איסורים וחולאים רעים. אז שאלתי אותו, למה? ילד בן 11. שאלתי אותו, למה? תשמעו מה הוא אמר לי. פה פתחתי את הבעיה שלו, ובעזרת השם זה אחר כך יסתדר. הוא אומר לי, תשמע, אתה יודע שכולם אומרים עליי שאני קפיץ קפוץ. המורה כועס עליי. כולם שונאים אותי. הוא כבר תרגם את הכעס הזה כשנאה. הוא אומר, כולם שונאים אותי. אבא שלי כועס עליי. אבא שלי מתבייש בי. גם אמא שלי. כולם שונאים אותי. אף אחד לא מבין את הקשיים שלי יש. אף אחד לא מרחם עליי. אני הגעתי למסקנה, תשמע, היה לי דמעות ששמעתי אותו. אני הגעתי למסקנה שאם יהיו לי איסורים וחולאים רעים, כולם ירחמו עליי. אז בשביל זה אני מוכן לקבל אפילו איסורים וחולאים רעים, כדי שירחמו עליי. מבחינה פסיכולוגית, הילד הזה מסמל משהו בתנועת נפש של בן אדם בכלל. בן אדם כשהוא עושה מעשה לא טוב, אדם מבוגר גם כן, יש לו מין תנועת נפש כזאת, הפסיכולוגיה מדברת על זה, יש לו תנועת נפש שאומרת, הייתי רוצה אפילו לחטוף משהו, להרגיש שקיבלתי את המנה שלי, אבל להרגיש אחר כך שהתכפר לי, שהתנקיתי. תנועת נפש כזאת, יש באדם את התנועת נפש הזאת. באה החסידות ואומרת, זה לא נכון. אפילו צדיק
אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין בן אדם שלא חוטא, שאין לו איזשהו כישלון. אם האדם מבין, אם האדם מכיל, שבסופו של יום, בסופו של תהליך, בסופו של עניין, האמת היא שהקדוש ברוך הוא הרבה פעמים מפיל אותי גם כן באיזה שהם דברים שאני לא שייך להם, בגלל שהוא רוצה שאני יעלה. זאת אומרת, הוא רוצה לסמן לי שאני יכול לעלות, אבל אני לא שייך לזה, אבל הוא רוצה לרמוז לי שאני יכול לעלות. אם האדם מבין את זה, הוא לא כל כך נורא עלילה על בני אדם. זה כתוב במפורש בחסידות, שהקדוש ברוך הוא מפיל הרבה פעמים את האדם בחטא, כדי שהוא רוצה שהוא יתפוס את עצמו ויעלה את עצמו לאיזושהי מדרגה, שבע יפול צדיק וקם, זה חלק מהתהליך. אז למה אתה לוקח על עצמך את החטא ואת האבון עם כל העוצמה, עד כדי כך שאתה מוכן אפילו להתייסר? לא מגיע לך להתייסר אפילו שחטאת, לא מגיע לך לסבול אפילו שחטאת, מפני שנכון, משום שבאיזשהו מקום, אפילו הצדיק הגדול, אומר הרבי בשיחה, יש לו חטא, יש לו טעות, אז כל אחד יכול לטעות. אז אולי תתפלל לקדוש ברוך הוא שיעשה לך את הניקיון בלי איסורים וחולאים רעים. לא הכל, נכון. יש כאלה שאנחנו עשינו אותם לבד. לא, חלק. חלק אחריות. כן, קצת אחריות צריך לקחת. אני אומר, כמו רבי חנינא בן דוסא, לפחות תשימו את היד על האבן וזה, נעלה לירושלים ככה. שים יד, שים יד. אחרת, למה זה נפל עליך? שים יד. אבל אנחנו לומדים מיעקב אבינו את המסר הזה. יעקב אבינו היה באותה תנועת נפש בפרשת שבוע, אותה תנועת נפש ממש. הוא יוצא להילחם עם עשיו, זאת אומרת, הוא יוצא לקדם את פניו של עשיו. והקדוש ברוך הוא כבר הבטיח לו שאני אשמור אותך ואני אהיה איתך, ואף על פי כן הוא עדיין חושש. אומר רש"י, למה הוא חשש? שמא גרם החטא. אני חושש שמא עשיתי איזשהו חטא, ובגללו אני לא מגיע לי, לא מגיע לי, הזכות לא מגיעה לי. אז מה הוא עושה במקום? מתפלל. הוא אומר, לא בזכותי, בזכות ההורים שלי, בסדר, אבל הוא מתפלל, הוא מאמין שהדבר הזה יכול להשתנות. הוא לא נופל לתוך השוחה הזאת ואומר, כאשר עבדתי, עבדתי. הוא נשאר עם האמונה, הוא נשאר עם התקווה, וזה בעצם המסר שאני רציתי להעביר בהתאם לפסוק הזה. אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא, כולם באיזשהו מקום עלולים לחטא. מי בגדול, מי בקטן, מי בחטא עוצמתי ומי רק בחוסר דיוק. אבל כולם שייכים את זה. הכוח שלנו לצאת מזה, זה על ידי שאנחנו מורידים את הישות ואת הגאווה מצד אחד, ומתפללים להשם מהצד השני, ואז אנחנו מקבלים סייעתא דשמיא לכוון את המעשים שלנו בצורה מלאה שלמה, לכוון את הדיבורים שלנו בצורה מלאה ושלמה. ואני באמת חושב שלפני שבן אדם צריך לשוחח איזושהי שיחה יוצא דופן, לפני שהאדם צריך לעשות פגישה יוצא דופן, הוא צריך להוריד קצת אגו, להתפלל פרק תהילים, ומה טוב, ישים גם כן מטבע לצדקה, ואז הוא פותח, כמו שאומרים, את הכביש. פעם, לפני שהרכבת הייתה נוסעת, הייתה נוסעת קרונית קטנה כזאת, לאורך כל המסילה, לראות שאין משהו באמצע. זה, איך אומרים, הכוחות שעוברים לפנינו, הקרונית, זה משחררת את ה... כן? בכל המסלול, כן? פעם אחת, אוקיי. כל דבר. רק תפילה עשה. צריך האדם לתפוס את זה. עשה, עשה. אליך נפשי עשה, אומרת החסידה. כן. טוב. מה היה החשש? מה היה התירוץ בעצם של יעקב? החשש שלו? שהוא לא... לא, אני לא הבאתי טעות ליעקב. אני רק הבאתי... לא, סליחה, אולי אני לא אמרתי את זה נכון. כאילו העניין שהקדוש ברוך הוא רצה לגדל אותו בעצם הוא האמין שלא מגיע לו. זה לא היה נכון, זה כן היה מגיע לו, אבל בואו נראה, אפילו האדם שחשב שלא הוא לא האמין שמגיע לו, הוא חשב שהחטא גם דוד המלך אומר את זה, ארון עקב היסודי, כן, כל מי שאינו עבור לחסים יום בלי איסורים, יפשש במעשיו. לא, איפה סיכמו? מי סיכם דבר כזה? לא סיכמו. אולי טל מתוועד אתכם, אני לא יודע.
כל טוב. ישועות ונחמות. זה מכשיר הקלטה. תתקשר מחר בבוקר ב-10. תנסה היום אם אני אהיה זמין.